כל ההוא יומה, ולא יחיד סתרה אחרי שאתה עלה, ויצריך לכוון ב... מה אומר הזוהר? בין הפלאות אומר רבי שמעון. יש שבועה עומדת לפני השם יתברך. לכל מה זה הסתכל? מה זה הסתכל? מתבונן בשכלו. וקרא, וקורא, בכל יום עובדה דקטורת, בכל יום את פרשה של הקטורת, מעשה הקטורת, למה יש שיגידו לך, לא, זה רק שמקריבים על המזבח. לך, לא, הוא משלם מה פרים סבתנו. מי שקורא בכל יום מעשה הקטורת, השתזיב, ניצול, מכל מילים בישים, מכל דברים רעים, וחרשים, וכשפים, זה עלמה. ומכל פגעים רעים, ומהרורה בישה, מהרורים רעים, ומדינה בישה, מדין קשה, וממותנה, ממוות, ולא יתזק כל ההוא יומה, לא ינזק כל אותו יום, וליחיד סתרה אחרה, לשלטעה עלי, לא יכול סתרה אחרה, לשלוט עליו, יצטריך להיכוון בה, צריך לכוון בה, ידע מה הוא מוציא מהפה שלו, אפילו בלא כוונה זה הולך, אבל אתם, תראה מה שאומר הרבי שמעון, כמה דברים מנה לנו, ועוד יש לנו פה ים של דברים, סבדנות. אבל פה רגע אחד, אני אגיד לכם מה שכותב הרב ארי, מה כל כך מעלה הגדולה של הקטורת? יש 11 סממנים בקדושה, שזה 11 ספירות קדושות, ויש 11 יריעות עזים של טומאה. זה אורות קדושים, כשהיה בעולמות העליונים איזו בעיה גדולה, ירדו אלו האורות לתוך הקליפות. אפילו שהקדוש ברוך הוא, אחרי שנחרבו העולמות, הקדוש ברוך הוא תיקן את כל העולמות, אבל אלו 11 בחינות של סממני הקטורת, הם נשארו בתוך הקליפות. ואלה מה עושים? הם כל דבר שאדם עושה, הם מתלבשים ומזיקים. אלה כוחות רעים שהם מזיקים לאדם. על ידי עבונות שלו הם יכולים לשלוט עליו. על ידי מעשיו הרעים יכולים לשלוט עליו. מה לעשות שהם לא יכולים לעלות ולשלוט על האדם? על ידי שאדם קורא פתאום הקטורת, אז הוא מוציא את כוחות הקדושה מתוך כוחות הטומאה, ואז כוחות הטומאה מתים, ואין להם כוח לעשות רעה. אין להם כוח להזיק לבן אדם. אין להם כוח לעשות מחלות. וכל הדברים כשפים, כל הדברים הטובים שמונה הזוהר, הם עושים. אז העיקר זה 11 סממני קטורת. יש בהם ניצוצות קדושה שהם מחיים את הקלי, צריך להוציא את הניצוץ הקדוש שבלע אותם הסיטרא אחרא, ועל ידי זה הם הולכים. כמו שכתוב שמריח עשן הקטורת, היו העזים מתעטשות. מה פירוש היו העזים מתעטשות? אתם יודעים, כשהעזים, אמרנו יש 11 יריעות עזים, תמיד עזים, עז זה דין קשה, זה כוחות הטומאה. היו העזים מתעטשות, מה זה מתעטשות? כשאדם מתעטש, אז הוא מוציא, המערכת הנשימה היא מוציאה לבחוץ. אז זה אותו דבר, היו מתעטשות העזים, שזה כוחות של הסיטרא אחרא, ועל ידי זה היה גורם שהקלי יפלוט ויוציא את הניצוצי הקדושה. זה הסוד של העזים שהיו מתעטשות, מוציאים מתוך, ויש הרב מביא, שזה 11, הכוחות של הטומאה זה 11 יריעות עזים, זה 11 אלופי עשיו, 11 עירורים שיש, 11 מראות נגעים, יש 11 יום שבין נידה לנידה, יש 11 תיבות בפסוק שם, כי יד על כסייה מלחמה להשם בעמלק, ויש גם כן 11 יום בין ימות החמה ללמות הלבנה. כל אלה זה 11 של הטומאה. נכנס בהם, אתה כשאתה קורא פתאום הקטורת,
אתה מוציא מהם את הקדושה, ואז יש כל יום יש לו את המכסה שלו. כשאתה קורא את זה 3 פעמים ביום לפחות, בסדר התפילה, אז אתה מוציא מהם כוחות הטומאה, את הכוחות הקדושה, סליחה, את הקדושה שיש בהם, ואז כוחות הטומאה, הם נופלים פגרים מתים, ממש. זה הכוח הגדול שיש לנו. ואז, תראו, בתפילה אנחנו קוראים, לפני התפילה עושים פתאום הקטורת, בשחרית. גם אחרי התפילה בשחרית, אומרים סדר פתאום הקטורת. למה? בתחילת התפילה, עכשיו כל העולמות מתחילים לעלות. גם הסיטרה האחרה רוצה לעלות, ולתפוס קדושה. מה אנחנו עושים? לא נותנים לה, הורגים אותה. מוציאים על ידי סממני הקטורת, מוציאים מהקליפות את הכוחות שלהם, ואז הסיטרה האחרה נופלת, ואי אפשר לגוע בתפילה שלך. אחרי התפילה יורד שפע לעולם, גם כן באה הסיטרה האחרה, היא רוצה לנק מאותו שפע, אני תיתן לה. גם כן תגיד פתאום הקטורת, ואתה מוציא. אז איך אתה מתחיל? פעמיים יש לנו קטורת בתפילה. תראו, איך בתורה כתוב, קח לך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה, זקה. כמה זה? סמים? זה 2. קח לך סמים, אחר כך נטף ושחלת וחלבנה, הנה עוד 3. כמה נהיה? 5. אחר כך כנגד 5, עוד פעם אומרים סמים, זה עוד 5. כמה נהיה? 10. אחר כך, ולבונה זכה, הנה 11. וזה יש, זה מהתורה. יש אחר כך 11 בבריתה, שאתה קורא אותה, הצורי, והציפורי, והחלבנה. קודם כל נמנה של התורה. קח לך סמים, זה 2, אמרו. זה מתחיל הספירה של הספירות, זה כנגד 10 ספירות. אני אמנה לכם אותה. קח לך סמים, 2 הראשונים, זה כנגד מתחיל מהתפארת, איזה זה סוד. תפארת ונצח. קח לך סמים. אחר כך, נטף ושחלת וחלבנה, הוד יסוד מלכות. כי החלבנה היא הכי נמוכה במלכות. נטף ושחלת וחלבנה. כבר עשינו תפארת, נצח, הוד, יסוד מלכות. אחר כך עוד 5 סמים. כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה. הנה נשלמו 10 ספרות. אחר כך, ולבונה זכה, זה האור המקיף על כולם. הנה ספרות שהביאו אותם בתורה. זה נקרא הזכר שהוא משפיע. למה פעמיים אנחנו אומרים, 11 סמני קטורת, יש משפיע ויש נשפע. עכשיו, של הברייתא, זה תורה שבעל פה. זה נקרא בלשון המקובלים בנקבה. היא נשפעת. שמה זה ממש מפורש הכל. הצורי, והציפורן, והחלבנה, והלבונה. צריך למנות אותם באצבעות, יש בהם סוד. יש אדם עושה בהם מעשה. הצורי זה בכתר. אחר כך הצורי, הציפורן זה ביסוד. למה? כי הכתר חייב להגין על היסוד. הציפורן, והחלבנה זה במלכות. והלבונה זה אור המקיף. אחר כך, משקל 70-70 מנה, מור וקציעה שיבור לתנר בחלקום, זה עוד 4, זה חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד 4. אז מה עשינו פה? בחלקום, משקל 70-70 מנה, מור וקציעה, זה חוכמה ובינה. אחר כך, מור וקציעה ושיבור לתנר, זה מה אמרנו? זה ההוד. אנחנו דילגנו? עוד פעם, עוד פעם. הצורי זה כתר, והציפורן זה יסוד, והחלבנה זה מלכות, והלבונה זה אמרנו אור המקיף, נכון? והלבונה, משקל 70-70 מנה. מור וקציעה ושיבור לדנר וחלקום. הנה 4, זה אמרנו חסד, גבורה, תפארת, נצח. זה אמרנו גם מקודם. הכל 12, חילופה 3. ואז קינמון 9, קינמון זה בהוד, ולמעלה היה לנו הכל, ומה היה לנו? הכל 12.